Deep.io. Eat fish, become shark. מה קורה חברים? כאן FutureYT, והיום אני משחק ב-Deep.io. Deep.io נקרא על שם העומק שבתוכו. סתם לא, זה משחק די טיפשי, אבל... אז מה כדאי לי להיות? אני בעצם בוחר דג, או תינוק מוזר, או כספיון, או תולעת, או... זה. כן, אז אני בחרתי להיות זה. כן, אז בעצם... אני עומד לאחל עוד שנייה. או, אני חי, אני חי, אני חי, אני חי. אוקיי, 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 אוקיי. אוקיי, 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 אוקיי. אני יכול להיות זה. בום. ראיתם? גדלתי. טוב, כן, אני למפרי, למפרי זה זה מילה, זה סוג של דג מאוד טעים שצולים אותו. אופה, אופה, מצאתי אותו, 3, 2, 1. אוי, לא, מה לעזאזל זה היה, אופ, טרללה. גדלתי בשע, או שהוא מת או שהוא נעלם. יש אחד שקוראים לו עידו בעברית. טם, טם, טם. רגע, רגע, מה? אני... נאכלתי לי. הפעם אני אהיה יצור אחר. אני בלובפיש. בלובפיש. הנה, כבר אני הופך להיות משהו אחר. אני יכול להיות הוא. דיונון מטריד. למה יש לי את הזה של מיינקראפט, את ה... אני לא רואה טוב. אני יוצא לדרכי בתור קרב קינג, והנה הלטאה הזאת שאני קודם ניסיתי לאכול. והנה, אכלתי אותה. ראיתם את זה? ראיתם את הדבר המקסים הזה? אני אכלתי את ה... לא לטאה, את המדוזה. אני יכול להיות לטאה. אך, עכשיו בואו נחפש איזה... הללויה, הללויה. אתם ראיתם את זה? אני ראיתי איזה משהו ענק. אני הולך לחפש איזה איש לאכול. בואו... בואי בואי לי. אני מתחיל בתור... הללויה, מה זה? אתם ראיתם את זה? זה היה איזה... דיונון ענק. עוד פעם נולדתי במקום לא טוב. פיוטר 666 יוצא לדרך. פיוטר 666 מקבל לאגים. לא לשם! אוקיי, אוקיי, אוקיי. אוקיי, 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 אוקיי. בואו נחפש איזה לטאה להרוג. זה הר געש. הר געש בתוך המים, איזה מקוריות יש ליוצרים של המשחק. אוקיי, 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 אוקיי. אוקיי, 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 אוקיי. אני לטעה. הנה, הנה. אתה לא... אוקיי. הוא לא הוציא כלום. אוי, לא. אוי, לא, אני לא מאמין ש... אני פשוט לא מאמין. לטעה, לטעה. אוקיי, עברתי דרכו, איזה כיף. לא אותך, לא חיפשתי אותך! יש פה, אסור לי להתעסק עם אחרים מאותו זן שלי. לא קרקעית. אוקיי, היה שם כספיון. עוד 41! חייב לברוח, חייב לברוח, חייב לברוח. עוד 17% אני סוף סוף הולך מהלטה הזאתי. אין לי אתם ראיתם את זה? זה היה לאג. לא רואים את השיח. עשיתי את זה! עשיתי את זה! אני לא לטאה יותר! אני סקוויד. אני מורג לטאות! אני מורג לטאות! אוי לא! אני מתחבא! בום! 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 אכלתי את הלטאה! אתם ראיתם את זה? אני... ניצחתי את הלטאה! היי! היי חבר! אני מליחיים! יש לי לאגים. לא מצליח לזוז. עד שהפכתי להיות דיונון. יש תקלה בזה. טוב, אז יש לי הרגשה שהתקלה היא בעצם סמל שאומר לי לסיים את הסרטון, אז תנו בלייק ואל תשכחו את הסאב, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.